האם ידעתם שגם לחייבים יש זכויות? כן, כן, במדינת ישראל, גם לבן אדם שחייב כסף, יש זכויות. אני בתור פעיל חברתי, כל הזמן מקבל פניות שונות בנושאים שונים, אבל מאז תחילת המלחמה, אני יותר ויותר מקבל פניות של אנשים שפשוט דוחקים אותם לחדלות פירעון. אתם יודעים מה זה חדלות פירעון? זה שם כזה יפה במעטפה יפה של פאקינג פשיטת רגל. זה עדיין פשיטת רגל. ולרוב הפעמים, האנשים האלה לא צריכים אפילו להגיע לשם. והיום בוא נגיד ככה, בלי ללכלך על אף אחד, יש כמה עורכי דינים שבשבילהם הפשיטת רגל זה פשוט תיק קל. בזמן שזה פוגע בבן אדם שבסוף נקלע לעוד יותר קשיים ממה שהיה לו מלתחילה. אז אני התחלתי לבדוק את הנושא ולחפור, ואני גיליתי שכאן, לא איפשהו, כאן במדינת ישראל, יש מרכז ארצי לזכויות החייב. כן, מרכז ארצי לזכויות החייב, כי גם לחייב יש זכויות. שם, תקשיבו, יכוונו אתכם לדרך נכונה, איך להתמודד ולפתור כל חוב בדרך שמתאימה בדיוק למצב שלכם. תשאירו פרטים ויחזרו אליכם. איפה להשאיר פרטים? אתם יכולים לכתוב לי בפרטי, או להיכנס אליי לביו. שמתי את הלינק של מרכז הארצי לזכויות החייב, ששם אתם יכולים למלות את הכל. ואז יחזרו אליכם. אוהב אתכם.